אנחנו נולדנו מאז שאנחנו ילדות, מאז שאנחנו ילדות. אז אנחנו פשוט נולדנו לרעיון הזה שהאישה היא באמת, היא המזינה, היא זאת שמניקה, היא זאת שצריכה לדאוג לילדים ולבעל ולהתחשב ולעשות ולהכיל ולנקות ולחבס והמון המון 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 תפקידים שבעצם מוטלים על האישה. ואנחנו כן כולנו נולדנו לתוך תפיסה של אובייקט, זאת אומרת אני באתי לשרת. עכשיו יש גם מאמרי, כאילו מאמרים שכמו שהרב אמר מקודם שאפשר להשתמש במאמרי חזל כאילו ועוד יותר לחזק את זה. למשל, זו אישה כשרה שעושה רצון בעלה, אז אני לא צריך לעזור לך, אני רוצה שתעשי הכל לבד. כאילו זה אני, מה שאני מחליט כאן, מה שאני רוצה זה מה שיהיה, וספיק שאני מפרנס, אני לא צריך לעזור לך בבית, וכל מיני כאלה מאמרים וגישות שבעצם מביאות את האישה למצב שבו היא כל הזמן במקום של שירות. זאת אומרת, אני בשירות האחר. אוקיי? זה לא רק לעזור טכנית, זה גם ממש יכול להיות הנפש שלך בשירות של האחר, הגוף שלך בשירות של האחר, אוקיי? כל אחת צריכה לבדוק את עצמה, עד כמה אני מתמסרת, אבל צריך לדעת שאנחנו כנשים, יש לנו תכונה, מי שמחוברת לנשיות שלה, והנשיות שלה לא נפגעה, אז באופן אוטומטי, אנחנו כנשים אוהבות להתמסר, אנחנו אוהבות לתת את עצמנו, אנחנו אוהבות להיבלע באחר, אנחנו אוהבות לשים לב לצרכים של האחר, אנחנו רגישות לצרכים של האחר, הרבה פעמים יותר מהצרכים של עצמנו, וזה תכונות שיש לנו במתנה, בשביל שנוכל באמת לגדל ילדים, לפעמים התכונות האלה לא מאוזנות, והן יכולות ליצור איזשהו סבל. הסבל הזה הוא בעצם יכול לגרום להרבה צער, במידה ואנחנו באמת במקום של זוגיות שהיא אינה מיטיבה. אז עוד טיפה, ואז יש לנו את הרב לבנון, אז אנחנו מבקשות מבורא עולם, אנא, תעזור לי להתפכח מהאשליה שאני אראה את האמת, ואחד הדברים שאנחנו רוצות באמת לראות, שאני אראה את האמת בתארתה, תכף הרב לבנון דבר איתנו על אלימות כלכלית, האמת שגם הכנתי לכם סרטון על זה, אבל יש פה את המודל שפיתחתי של ארבעת העמדות האלה, אוקיי? זה ארבע עמדות בקשר, שאנחנו נדבר עליהם אחרי כן, אחרי שהרב לבנון נדבר, שזה ממש שלבי התפתחות, ממש כמו שהתינוק מתפתח וגודל, אז אותו דבר ממש ככה השלבי התפתחות האלה, שבהתחלה התינוק מאוד מאוד מרוכז בעצמו, ולאט לאט התינוק יוצא מעצמו ומתחיל לגדול, מתחיל להיות מודע לזה שיש עוד אנשים מלבדו בעולם. זאת אומרת, הוא בהתחלה מחובר מאוד מאוד לעצמו, התינוק, ואחר כך, והוא חושב רק על עצמו, ובעצם הוא מגייס את האימא שלו אליו. הוא לא חושב עליה, הוא רק חושב על עצמו. אחר כך הוא עולה לעמדה יותר גבוהה של קצת יותר התחשבות, טיפ טיפה ראיית יותר אחר, זאת אומרת הוא מצליח להבין שדורשים ממנו משהו בשביל שהוא יקבל משהו, ואז זה נקרא עמדה של אינטרס, זאת אומרת אני נותן כי אני יודע שאני צריך לתת בשביל לקבל משהו. ואחר כך יש לנו את העמדה של התחשבות, זה כבר התפתחות בקשר, אני כבר יכול לראות באמת את האחר ולהתחשב בו ולא לעשות רק מה שבא לי, אלא גם לפעול למען הזולת, עד שאנחנו מגיעים לדרגה של אחדות, שזה הדרגה שכל אישה רוצה להיות בה, של ממש התמזגות, אחדות, אהבה, חיבור, ואנחנו צריכות לזהות, כחברים, איפה בעצם הבעלי נמצא ביחס אליי, באיזה עמדת יחס נמצא ביחס אליי, למרות שהייתי רוצה שנהיה באחדות, אבל לא תמיד זה נכון, לא תמיד הוא באמת באחדות כלפיי. באיזה עמדה אני כלפיו, באיזה עמדה אני כלפי עצמי. אז בואו נראה לרגע את הדוגמה הזאת של בגלל שאנחנו, תכף הרב לבנון יגיע ודבר איתנו על אלימות כלכלית, אני רוצה שאנחנו נראה דוגמה, נתנו לנו רשות נעמת כדי להראות לכם דוגמה, זה לא באמת הציבור שלנו, אבל כן זה מאוד עוזר להבין קצת מה זה אלימות כלכלית, אני רוצה שאתם תראו את זה, ואז אנחנו בעזרת השם גם נראה את עמדת ההתייחסות של מי שבעצם מתייחס בצורה כזו. אוי, רגע, אני לא עשיתי שר סאונד, שנייה אחת.
הנה שם סאונד, אוקיי. אם אתם לא תשמעו, תגידו לי. סרטון של דקה אחת, לא הרבה זמן. תיאבון מאמי. תודה, אימא. יאללה. יום טוב, אני הלכתי. רגע, רגע, רונן, אני צריכה את האשראי. עוד פעם את האשראי? מה קרה? לא, אני חייבת ללכת לסופר. אבל היית ביום רביעי בסופר, מה קרה עוד פעם? מה זה מה קרה? עבר שבוע מאז, וההורים שלך באים לשישי, אז... הנה, יש הכל, לא צריך כלום. רונן, נו, די. מה זה רונן, נו? אמא שלי התבשל, את הלכים שבוע הבא לסופר, די, חלס, נמאס. את בזבזת את הכסף בלי הכרה, לקחת את האשרה שלי, חנקת אותו. זה לא בשביל... מה זה? אבל זה בשביל הילדים, מה זה בשביל הילדים? אמא שלי התבשל, הכל בסדר. חלס לבזבז כסף, לא בנק פה, אוקיי? די, אני... די, הנה, יש הכל. יש הכל. הנה, מה חסר, מה חסר? אוקיי, אוף לצהריים יש, נכון? מעדנים יש, קוטג' יש, יש... לא. אס, רבת גם כן. טוב, אני מקווה שאת מרוצה מעצמך, הרשתי את היום, תודה רבה לך. רונן, אני... כן, אז זה באמת גורם לדמעות בעיניים, אני באמת ככה אשמח שתשתפו פה מה זה העלה לכם, הסרטון הזה, ואם היינו עכשיו עושים אבחון לזוג הזה, אז היינו רואים בעצם באיזה עמדת יחס הבעל הזה נמצא כלפי, זה לא רק אפילו אשתו, מדובר אפילו בכלל על המשפחה שלו, על הילדים שלו, מה זה אלימות כלכלית? אנחנו תכף נשמע מהרב לבנון שהוא חי ממש בתוך עמי אנוכי יושבת, כאילו הוא חי והוא מכיר הרבה הרבה מצבים כאלה. הנה, זה היה בדיוק בעלי כשהייתי בחופשות לידה ולא עבדתי. אוקיי? זה באמת הרבה פעמים קורה כאשר אישה נמצאת במצב של חולשה. אני רואה שהרב לבנון איתנו כאן בזום, ואני מאוד מאוד מודה לרב שהוא איתנו. הרב היה איתנו בכנסים קודמים ומאוד מאוד תרם בידע שלו, בניסיון שלו, ואנחנו כאן ביחד התכנסנו לדבר על אלימות שקטה, אלימות בלתי נראית, אלימות שקופה אפשר לקרוא לזה, ודיברנו על זה שהרב ככה ידבר איתנו על אלימות כלכלית, איך אנחנו מזהים את המציאות הזאת, איך אנחנו מתמודדים איתה על פי התורה. שלום לרב לבנון. כן, אז קודם כל קצת ניתוח של מה זה אלימות. אלימות זה בעצם נקודה של חולשה. אדם שחזק ומרגיש את עצמו איתן ובטוח, איננו צריך להשתמש באלימות. מי שמשתמש באלימות מכל סוג שהיא, זה סוג של חולשה שאדם מאמץ לעצמו אפשרויות של שליטה. שליטה יותר בסביבה שלו, בדרך כלל אנחנו מדברים על אלימות נגד נשים, אז זה יהיה בעצם הבעל שמשתמש באלימות. מה זה אלימות כלכלית? זה לא שהבעל לוקח את הכסף וזורק על אשתו, היא הייתה שמחה אם הוא זורק עליה כסף, אבל הוא לא זורק עליה. צורות של אלימות, העיקרון הוא, כפי שאמרתי, להכניע את בן הזוג. קודם כל צריך להביא את האישה למודעות שהבעל שלה אלים. מדוע? יש... בוא נגיד, מי שזוגות שחיים באושר ובאושר, חושבים שכל הזוגות בעולם חיים כמותם באושר. וזוגות שזוג שחי באלימות, האישה בכלל לא יודעת שהיא חיה באלימות, היא חושבת שכולם ככה. לכן להביא אותה למודעות, כדי שהיא תגיע, תוכל להגיע לטיפול. רגע, רגע, אז איך, רגע, רגע, אז אם הרב יכול טיפה להרחיב, כן, איך אישה יכולה לדעת שהיא בעצם לזהות שבא לאלים? מה המאפיינים שהרב... אומר לאישה. נכון, אז זה שאלה טובה, ובעצם כאן מופיע דילמה, כי יש מקרים שאסור לנו לידע אישה שהיא נמצאת במצב לא טוב והיא סובלת. אסור לנו, כי היא לא יכולה לצאת מזה. אין לה את הכוחות לצאת מהמצב שבו היא נמצאת. אז להביא אותה למצב שהיא תהיה מודעת לזה, זה לפעמים לגרום לה נזק. כאן צריך מאוד מאוד זהירות, מי הביא אותה? לפעמים זה בני משפחה, שזה היה חלק פחות טוב, כי בני משפחה נוגעים בדבר, והם לפעמים רואים הרבה
דברים, נקודות קטנות, רואים אותם כמאוד מאוד שליליות. כן, אז בוא נגיד אבל שאישה כן, בוא נגיד במצב שהיא פוקח עיוורים, דיברנו על זה מקודם, היא מסוגלת לראות את המציאות, כדאי שהיא תראה את המציאות. אז מה המאפיינים של הוויה אומר? אז אני אומר, קודם כל, לראות צורות שונות של אלימות. יש אלימות מינורית יותר. אני אקח לדוגמה, אישה קיבלה פיצויים, לא משנה ממי, ממה, למה, היא קיבלה פיצויים 3 מיליון שקל. היא לא עשתה עם זה שום דבר, בעלה לא עובד, והוא פשוט, הם אוכלים כל חודש, הם אוכלים את ה... אני ניסיתי לעבוד איתה שתקנה דירה, בסכום שנותר לה. הלכתי איתה יד ביד, לא יד ביד כמובן, אבל... מצאתי לה דירה, ולא, לא, אין לי כוח, אין לי זה. עזבתי אותה, ואח כסף הולך וקלה, זהו, אבל אין מה לעשות. זה סוג של אלימות שבעל אומר, יש לי כסף, אני לא צריך לעבוד. זה אלימות, כאילו, פסיבית, זה לא אלימות אקטיבית. בדיוק, אלימות פסיבית. יש אלימות אקטיבית. כן, אז בעצם נעשה פה שימוש... אבל יש גם דבר כזה. כן, בהחלט. אז נעשה פה בעצם שימוש לא... מיטיב עם הריכוש, עם הכסף, למשל, שהאישה הזו הביאה. הוא יכול בעצם... נכון. להיות כמו שהיא... אני אתן עוד... כן. אני אתן עוד דוגמה שבעל אומר תמיד, אין לי כסף, אין לי כסף. ואשתו, לא, הוא קנה לעצמו סמארטפון ב-4,000 שקל. אז אשתו שואלת אותו, אבל למה קנית סמארטפון? אני חייב את זה לעבודה, אני חייב לעבודה. מסתבר אחר כך שהוא ראה סרטים, ועוד פעם סרטים, ואתם לא מבינים מה זה. אז הוא ראה סרטים ואמר, כן, אני רואה פה שאלות, הבעל חותם על הלוואות ללא ידיעת אשתו, פשוט זה סוגים רבים של אלימות, אבל עוד אחד שאני חייב להזכיר, זוג נשוי פחות משנה, האישה כבר בהיריון מתקדם, והבעל לומד בכולל, והוא שולח את אשתו, היא עובדת, היא מפרנסת, והוא עובדת עד שעות אחר הצהריים, בלילה הוא שולח אותה להיות בייביסיטר, להרוויח עוד, היא אומרת, אין כסף. היא אומרת לו, תעבוד אתה, לא, לא, אני לומד, אני לומד. בשום פנים, זה חולשה נוראית, וזה סוג של אלימות. כמובן... רגע, אז הרב, זה ממש חשוב שתיתן לנו כלים, איך אנחנו, כי יש לצערנו הרבה מקרים שכאלה, נכון, שבעצם נכון. משתמש באישה הזריזה והחרוצה, לחיזוק העצלות. נכון. סוד האפר. ממש, ממש, ממש ככה. בעל מנצל את אשתו לגמרי. איך, מה עושים? אז קודם כל, חיים לה את העיניים. היא יכולה להגיד, לא שמעתי. אני אומרת, בנוסף, זה ניצול של התמימות הרוחנית של האישה, שהיא כל כך רוצה שילמד תורה, וזה גם ניצול של זה. נכון, נכון. ניצול, ניצול גמור, ממש. זה סוג של שימוש בתורה לאלימות רוחנית. אני ממשיך. ההלכות בתורה הן הלכות מאוד מאוד ברורות. בית הדין כופה את הבעל, כופה אותו על זה, הבעל מתחייב, הרמב"ם כותב 10 דברים, שאירה, כסותה ומעונתה. שאיר זה מזונות, אומר הרמב"ם, והלכות אישות. ועוד כמה וכמה חיובים ש... הרמב"ם אומר, הבעל חייב לפרנס את אשתו, זה מה שהוא כותב לה בכתובה. ואני רק אומר, מציין היום, שהיום יש הרבה כאלה שבוחרים לא לעבוד, ויושבים ולומדים, ואומרים, האישה תפרנס. גרוע מאוד, האישה לא חייבת לפרנס. היא יכולה לעזור לבעלה תקופה מסוימת, אבל זה שהבעל משתמש באשתו, שולח אותה לעבודה, זה חלק מהאלימות. מה עושים? נקודה ראשונה, כמו שאמרתי, להביא אותה למודעות. נקודה שנייה. אישה אומרת, אין לי מה לבוא, בעלי לא רוצה לבוא, אז אין לי מה להגיע. טעות גדולה. רגע, מה זה לבוא? לבוא לרב? לבוא לייעוץ? מה הכוונה לבוא? לבוא לייעוץ. ויש לאישה עוד דרכים, חוץ מייעוץ. ואני אספר סיפור. אישה שזה לא היה בדיוק אלימות, אבל שיטה, דרך לאישה לחייב את בעלה לתקן את דרכיו. אישה שגרו במשפחה מאוד מאוד עמידה, הבעל אמר, לקחי כסף, והוא עם חברים, עם זה, הוא לא מתייחס לאשתו. 6 ילדים, והיא עובדת לבד, את רוצה עזרה, תקחי כמה עזרה שאת רוצה. אני, לא. האישה ראתה את זה, לקחה את הכרטיס אשראי שלה, נכנסה לדיסקוטק, לבר, נכנסה, שילמה בכרטיס, ויצאה.
הבעל בסוף החודש בודק את הכרטיס, והוא רואה שאשתו הלכה לדיסקוטק. אז הוא שואל אותה, מה קרה? אז היא אמרה לו, אתה לא שם לב אליי, אז הלכתי לדיסקוטק. זה שיטה של אישה, הבעל התקשר איתי, לא הכרתי אותו. הוא אמר לי, SOS, תקבל אותי. לא היה למתי, אמרתי לו, מחר תבוא, שמעתי ממנו את הסיפור. מחר תבוא, נתתי לו ממש מנה, ואמרתי לו, מה זאת אומרת? אשתך עומדת בראש הסולם. אז אני רק, זה לא בדיוק אלימות, זה סוג של, להפך, שם הוא נתן לה הרבה כסף, אבל זה סוג של אלימות נפשית. אבל יש אישה... רפה בעצם נתן את דוגמה של אי-תשלום בעצם של אישה. נצל. אני חוזר מאותו משפט שגמרתי, יש לאישה הרבה דרכים לחייב את בעלה. עד כמה? אני אספר על סוג של אלימות, לא משנה, זה לא היה בדיוק אלימות כלכלית, אבל היה אלימות של, של בעל כלפי אשתו. אמרתי לאישה, קחי, היה להם שני ילדים, קחי את הילדים, תעברי לבית ההורים, ותודי לבעל שאת פותחת תיק גירושין. הבעל היה תלמיד חכם, בן תורה ממש. בהתחלה אמר לה, טוב, תפתחי תיק גירושין, יומיים שלושה אחר כך, התקשר איתי בבכי, בוא, מה לעשות? אישה שמרגישה אלימות, גם אלימות כלכלית, יכולה ללכת לרב, לקבל אישור לעזוב את הבית, כדי שבית הדין לא יגיד לה שהיא מורדת, ולעזוב את הבית. וכשהבעל, כשאישה עוזבת את הבית, הבעל נמצא לבד, פתאום זה מקום לחשבון נפש גדול. יותר מזה, אני יכול לומר, רגע, לפעמים אני מתאים... שצריך בעצם להשתמש בחופש הבחירה של האישה בעצמה, זאת אומרת שהיא צריכה להשתמש בחופש שלה, ביכולת שלה, נכון. או אני לא ממשיכה לחיות ככה. ובדרך כלל, נכון, אני חושב נכון. שזה גורם לשינוי, זה מה שאני מבינה. זה, ועוד פעם, זה לא להגיד, זה גם להגיד, אלא אני קודם זה מעשים. כן. לעשות, אני אומר יותר לא מזה... לא לאיים, אלא באמת לעשות. אני אומר גם יותר מזה, אישה, לא תלך לטבול. והוריתי לנשים לא ללכת לטבול, והבעל התקשר איתי, זועם כולו. למה אמרת? אמרתי, שנה את דרכך. היא תמול, כלומר, יש לה נשק, סליחה שאני משתמש במילה, זה לא טוב, להכריח את הבעל ללכת לטיפול. וזה אחד הדברים שצריך באמת ללמד את האישה. נשים יקרות, יש לכן הרבה כוח. אל תזלזלו בכוחות שלכם. וכשהבעל מגיע ל אני לא אומר, זה לא לטיפול, זה לפעמים להדרכה, לליווי, יש גם בעלים שהם בעלים טובים בעצמתם, אבל כתוב, כל מה שקנתה אישה, קנה בעלה, אז הכסף הוא שלי, אז לכן אני לא נותן כסף לאשתי, אני מחליט על הכסף בבית. הזכירו פה כמה בעל שמוציא הוצאות, משאיר חובות כבדים לאשתו, רק עכשיו טיפלתי בזוג שהייתה אלימות גדולה במשפחה, אלימות כלכלית, הבעל לא נתן, אבל עשה חובות במאות אלפי שקלים, אחרי עבודה רבה, הצלחנו עם בית הדין להעביר את כל החובות עליו. עכשיו הם גרושים, היא חיה בהרבה יותר בשלווה, בית הדין חייב אותו לקבל על עצמו את כל החובות שהוא עשה, זה כמה מאות אלפי שקלים. אני מכירה נשים שלצערי רב, שהם לא הצליחו, זאת אומרת, שהם התגרשו, וכל החובות שהוא עשה עליה. איך בעצם אישה יכולה להימנע, למנוע מצב כזה בהמשך? איך זה להגן על עצמה? זה צריך ייעוץ, גם ייעוץ תואני, וגם ייעוץ של עורך דין לפעמים. נכון, אז לפעמים צריך כוחות לסייע לאישה, לאישה אין כסף, אין לקוח, להצמיד לה מישהו או מישהי שתלווה אותה ותיתן לה כל הזמן כוחות ותדריך אותה מה לעשות, וגם בבית הדין. מבחינה תורנית, הרי החובות של הבעל זה, אני לא יודעת מה הדין בעצם, איך אפשר, איך אישה יכולה להוציא את עצמה, היא רואה שבעלה צובר חובות, כל שנה עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר. השאלה, איך הפרב, אני אומרת, מבחינת ההלכה, איך אישה יכולה להוציא את עצמה מהמצב הזה, מבחינת התורה, כן? איך היא מדריכה אותנו להתנהג במצב כזה. זה רק בית דין יכול לגזור עליו ולחייב אותו לקבל על עצמו את כל החובות. צריך להגיע לבית הדין, זה מה שעשיתי במקרה האחרון, בגירושין, אני אומר. הבאתי את הדברים לפני בית הדין, ובית הדין סבר וקיבל וחייב אותו לקבל על עצמו את כל החובות. אני רוצה לציין אולי עוד מקרה אחד. היה לאישה, היה חסכונות מההורים שלה.
ההורים שלו לא היו עמידים בכלל, ההורים שלה נתנו לה, קנו לה דירה, הוא דאג להעביר את הדירה על שמו, זה פשוט מחק אותה מהדירה, זה סוג של אלימות כלכלית, זה מאבק משפטי גדול להחזיר את הדירה, להראות שבעצם היא קנתה את הדירה, ההורים שלה קנו את הדירה, היה להם חסכונות, אמרתי לאישה, תמשכי, תפתחי חשבון בנק, תמשכי את כל החסכונות אל החשבון שלך, כדי שלא יהיה לו ממה לגזול אותך, זה פשוט, הבעל עמד לגזול את אשתו, אמרתי לה, קודם כל תמשכי את החסכונות, תפתחי חשבון בנק נפרד, כלומר, להשתמש נגד בעל אלים, אין גבולות, אין גבולות שהתורה מתירה להשתמש באלימות. כמובן, אם אפשר להביא את הבעל למודעות, זה עולם אחר. יש כמה מקרים שעסקנו בהם בעיקר, גם אשתי עסקה במקרים האלה, ושוב, אשתי ציוותה על הבעל לעזוב את הבית, והבעל שמע לה, אחרי חודש וחצי, הם התחננו שניהם שהוא יחזור. הוא מאוד רצה לחזור, אבל גם אשתו אמרה, אבל אשתי אמרה, התנתה את זה בכמה תנאים, קיבל לעצמו את התנאים, היום חזרו יחד. אני אומר, יש לאישה דרכים להתגבר על זה. וחזק אותם, אני אומר עוד פעם, לעודד נשים, לתת להם ליווי, אם יש גוף שיכול ללוות נשים בדרך הזאת, ועל ידי זה להשיג באמת יותר חופש ויותר אמינות ויותר זה. אולי עוד מקרה אחד בדקה. יש מקרה שבעל לא סומך על אשתו. בעל לא סומך על אשתו. הוא אומר, מה ילדה קטנה? אני לא יכול לסמוך עליה. אז אני לא יכול לתת לו שום דבר. היא מבקשת כסף, אני לא יודע מה היא עושה איתו. כמובן שזה כבר עבודה זוגית, להחזיר את האמון בין הבעל לבין אשתו, זה גורם גם כן, זה גורם לאלימות, אבל זה לא אלימות הרגילה, הבעל כאילו מצטדק, אני לא יכול לסמוך עליה. נכון, הייתה פעם אישה, שגם מקרה שטיפלתי בו, שהבעל התקשר איתי ביום אחד, הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות, היה לנו חסכונות, 40 אלף שקל, אשתי הלכה עירה, פיזרה את הכל לצדקה, אמרתי לו, מיד עכשיו, תבטל את כל הצ'קים שהיא נתנה, תבטל את הכל, ותחזיר ותתקשר לאותם אנשים שהיא נתנה, ותגיד שזה לא על דעתך, אז יש גם דברים כאלה, כן. ואולי עוד מקרה, אמנם זה לא בנושא, אבל זה אלימות של אישה כלפי בעלה. אישה נותנת רשימה למכולת, לבעלה, והיא בודקת מה הוא קנה ומה יותר מזה. והיא מגלה שהוא קנה פריט אחד יותר ממה שהיא אמרה לו. והיא יורדת עליו, אומרת לו, איך קנית את הפריט הזה? לא אמרתי לך לקנות אותו. אז יש גם אלימות הפוכה. אנחנו מדברים על אלימות נגד נשים, לזכור שיש גם נשים שמפעילות הרבה כוח. היום חלק מהכוח של נשים נגד בעלים, לא רוצה להרחיב כי זה לא הנושא, אבל בעלי תקף אותי באלימות, כמה בעלים הורחקו מהבית באשמת תקיפה באלימות, וזה היום שקרי לגמרי, היום בתי הדין עומדים אולי לבדוק מצב שבו אפשר לא להאמין אוטומטית לכל אישה שהיא טוענת שבעלה הוא אלים, כלומר, נשים משתמשות בזה כנשק נגד הבעל, גם מזה צריך להיזהר, אבל באופן כללי, כפי שאני אומר, נשים שסובלות, לחזק אותם, ללוות אותם, ובעזרת השם לתת פתרונות, ויש פתרונות, אם יודעים לדבר כראוי עם בית הדין בעיקר, אם זה לא עובר לבתי המשפט, בבתי המשפט אין שליטה, שם עילת הסבירות שולטת בבתי המשפט, זה הדברים הכי פחות מסתברים, סליחה שאני נכנס לפוליטיקה, אבל בבתי הדין בהחלט יש היגיון, יש שמיעה, ובעזרת השם נקווה שאכן נרפא את כולם. רק רגע אחד, חסר לי פה פשוט מענה לאותם נשים שאמרו, הרב אמר, הדוגמה של הבעל שהולך ללמוד תורה, ובעצם הוא לא ממש לומד, אלא הוא פשוט נשען על החריצות שלה, ושולח אותה לעשות בייביסיטר בלילה, אז מה האישה הזאת שבעצם בעלה הוא פסיבי, הוא עצלן, הוא משתמש בחריצות שלה, מה היא אמורה לעשות כדי להיגאל מהמצב הזה? היא אמורה להשבית את המשפחה. אדוני, אתה לא תקבל שירות, אני לא יכולה להיות שפחה שלך. סיפורה של שפחה זה סיפור מאוד יפה, שמנותק לגמרי מהמציאות. אני לא באתי כדי להיות שפחה שלך. אתה ואז להשתמש בכל הכלים. אני אומר, לא לטבול, עוד כמה כלים, ולהגיד לו, סליחה, אני לא יוצאת לבייביסיטר. לחזק אותה, אותה אישה רק תבינו, היא הייתה פוחדת להתקשר איתי, כי הוא היה עוקב אחרי שיחות שלה, ובודק למי היא התקשרה. וזה, אז היא הייתה מתקשרת מהשכנה, כדי שהוא לא ידע שהיא התקשרה מהטלפון שלה. זה היה מזעזע, סוג של אלימות כוללת, גם כלכלית וגם אלימות נפשית.
חיזקתי אותה מאוד מאוד, פעם היא הייתה צריכה לבוא, אמרתי לה, תבואי לפגישה, אמרה, אני לא יכולה, הוא עוקב אחריי. אז היה לה תור למרפאת שיניים, בין המרפאת שיניים לבין האוטובוס חזור, היה פרק זמן, שם פגשתי אותה, כי אז היה לה תירוץ טוב, למה היא עזרה את הבית ולמה היא אחרה, כי האוטובוס היה שעה מאוחר יותר, ופשוט הכל אלימות כוללת, ואני אומר, בסופו של דבר, הבעל הזה כפף את ראשו, ובאמצעים נכונים אפשר להגיע, בעזרת השם. כן, אז אולי רק נסכם את זה בעצם, שהאישה, כל אנשים שנמצאו פה, כאילו, הדעת התורה האמיתית כלפי הנושא של הנושא של הכלכלי, כלפי האישה, אז לפי מה שהרב אומר, בעצם התורה, הדעת התורה האמיתית, זה שצריך בעצם לתת לאישה את הצרכים שלה, להתחשב, זאת אומרת, בוא נשמע סיכום ככה, שמה בעצם, בוא נגיד, האידיאל התורני של היחס של ה... פתאום רואים את הרב כזה הפוך, אולי אפשר להפוך? בדיוק ככה, כן, כן. ככה יותר טוב, כן, ונהפוך הוא, כן, זה... הוא מתגלגל, אבל זהו, אני מקווה שכן... נהפך הוא, בעזרת השם שכל המצבים האלה יתהפכו לטובה, בעזרת השם. הכל יתהפך לטובה. הסיכום הוא עוד פעם, לחזק נשים. יש לכן הרבה כוח, אל תראו, אל תפחדו. תהיו הרבה יותר אסרטיביות, לא לפחוד מהבעל, ולדבר איתו ולהביא את הבעל לטיפול בסופו של דבר, והטיפול הזה, הטיפול או הליווי או ההדרכה, כל אחד משלוש הדברים, יש בעלים שזקוקים לטיפול, יש שזקוקים להדרכה, יש זקוקים לליווי, כל אחד מהדרכים יפתור בעזרת השם את הבעיה. תודה רבה, ויש אפשרות גם לפנות לרב בטלפון, זה אפשרי, נשים שרוצות להתייעץ? אפשר לפנות, הזמן שלי ברוך השם מאוד מוגבל, אבל יש לי אפילו שעות טלפון ביום, אפשר לפרסם אותם, 9:30 בבוקר, עד 10:15 בבוקר, זה שעות של טלפון, שכל מי שרוצה יכול להתקשר. בסדר גמור, תודה רבה, ממש, על כל התרומה הזאת. בעזרת השם, שיהיה לטובה ולברכה, עשו חיל, ועם ישראל יעלה על דרך המלך כולם. בעזרת השם. אמן, תודה רבה לרב. אנחנו מייחדות להיכנס לזה, להתמודדות במערכת יחסים שהיא אינה מיטיבה. זאת אומרת, זה לא מערכת יחסים עם אדם רגיל או מציאות רגילה שבה יש שיתוף פעולה מבין הזוג, שיתוף פעולה מלא, והולכים ביחד לטיפול זוגי ומדברים על הדברים באופן פתוח. אלא אנחנו ייחדנו את כל הכנסים לזוגיות שהיא יותר מורכבת, יותר קשה, שבה אין לנו כל כך שיתוף פעולה מבין הזוג. אז אנחנו הזמנו באמת רבנים ומומחים כדי לדעת מה באמת ההשקפה הנכונה, ואני ממש מברכת את כל מי שנמצאת כאן, כי אם את כאן אז ברור לי שאת פתוחה לקבל איזשהו ידע שיכול לשנות את החיים שלך, בין אם את בעצמך נמצאת בתוך מערכת יחסים כזו, בין אם את מטפלת או עוסקת עם הציבור או אשת חינוך ואת בעצם רוצה לעזור ולדעת ולהבין כל מיני מצבים שמגיעים אלייך. אם הרב יוכל להתייחס באמת למצב שהאישה נמצאת במציאות שכזאת, ואיך היא בעצם צריכה להגיב. אז אני מניח שהדברים נאמרו בכנס הזה או בכנסים אחרים שלכם, על הפסוק, כי היא הייתה אם כל חי, שנאמר על חווה כמובן, אומרת הגמרא, לחיים ניתנה ולא לצער. זאת אומרת, זוגיות נועדה לטוב, לחיים, לשמחה. כל המציאות של זוגיות אמורה להיות מציאות של תוספת, לא של גירעון. רוצה עוד קצת לחדד את זה. העניין של ההשגחה הפרטית זה מאוד מאוד קשה, כי נשים אמורות בכל אופן, אולי אני אסתכל עליו כילד חולה, אם חלילה נולד לי ילד חולה, אז אני לא מתגרשת ממנו, אני אומרת הכל בהשגחה פרטית, אני צריכה להתמודד עם הילד החולה הזה. אולי גם ככה אני צריכה להתייחס לבעלי, הוא בעל כזה, וזה מה שניתן לי מן השמיים. זאת אומרת, איך אפשר לסדר את האמונה יחד עם הנושא הזה של בכל אופן, את לא נולדת לסבול. מתוך כך שנקבע בתורה הלכה שיש גירושים, אנחנו למדים ש... זה לא היחס, היחס הוא שאם זה טוב, אז תמשיך, אם זה לא טוב, אז לא תמשיך. זה לא נשיא, אנחנו לא חיים בנשיאים קתולים. זאת אומרת, זה סוג אחר של מערכת יחסים, זה לא כמו מערכת יחסים עם ילד או עם הורה.
כן, כן, ממש לא כך. ברור, צריך להדגיש, אנחנו עושים את כל המאמץ מבחינתנו, כן לקיים את חיי הנישואים, לא לפרק אותם בקלות. לזה נועדה הכתובה, כדי שלא יהיה כל ריב יגרום גירושים. זה הפך להיות לדבר שצריך להשקיע במחשבה וכו'. אבל לא לתת שום לגיטימציה למציאות שבה החיים הם חיים מתנהלים בעיוות. צריך לתקן את העיוותים, אפשר לתקן את העיוותים. עיוותים זה לא גזירה משמיים. אלוקים, השם יצר את האדם, אלוקים ברא את האדם ישר. ואנשים יכולים להתיישר. צריך להיות עדין, לדעת שהמטרה היא לבנות, לא להרוס. אבל אין, הבית צריך לדעת, אנחנו בונים בית על, שבנו על אהבה, אחווה, שלום ורעות. זה, זה א' ב'. אדם, זה המטרה. לא לאפשר בית שהוא צר, זה לא יכול להיות. מתי אישה תדע שהיא כבר יותר מדי? שזה לא הסבל הנכון, שזה לא מה שהתורה ולא מה שרצון השם ממנה להיות במקום כזה. אני מאוד מסכים עם השאלה. זה נוגע למה שדיברנו קודם, אבל לא נעסוק בזה עכשיו. לאישה יש נטייה של מחיקה עצמית הרבה יותר מפותחת. גם לטובה, אבל גם לא לטובה מהאיש. ולכן הסכנה של מחיקה עצמית היא רצינית מאוד. היכולת להציב גבול היא לא פשוטה. למה? כי במערכות יחסים נורמטיביות, אנחנו לא אמורים להציב גבולות חוץ ממקרה קצה. אנחנו אמורים לתמרן, לא להציב גבולות. כשיש זוגות שמציבים הרבה גבולות אחד לשני, זה סימן לא טוב. בהחלט. לכן, האינטואיציה הבריאה אומרת, אני לא אמורה להציב גבולות. בחלק הנורמטיבי זה לגמרי נכון. אישה שמתמודדת עם מגבלה של בעלה, צריכה ללמוד לשים גבולות, הייתי אומר, בלי נקפות מצפון. כמשהו ענייני, כמעט הייתי אומר רפואי. ממש. לא כמשהו בין אישי. זה לא בינך לבין בעלך, זה בינך לבין מגבלה. את לא עוסקת עכשיו בקשר האישי, הנפשי איתו, אלא איך מתייחסים למגבלה. למגבלה הזאת אומרים, זה הגבול, ומכאן לא עוברים, וצריך ללמוד את זה. לפעמים עלולים ללמוד את זה יותר מדי טוב, ואז כבר מתרגלים לשים גבולות, ושמים אותם גם לא במקום של המגבלה, וזה יוצר נתק בין בני הזוג. לכן זה צריך פה הרבה תמרון ועדינות וליווי. ברור שהאישה לא אמורה להיות בבית כלא ולסבול מטרור על פי התורה. זה לא כוונת התורה בנישואים, חס ושלום. התורה דרכיה דרכי נועם, חונת תיבותי השלום. היא רוצה טובה, היא רוצה את טובת האישה, וכתוב בהלכה, ובהגדה, ובכל הרבנים עוסקים בזה, לטפל ולדאוג לרווחתן של נשים, גם של גברים, ברור. עכשיו אנחנו עוסקים בנשים. ונשים שלבעל יש מגבלה, צריך לדאוג להם יותר מאשר לנשים רגילות. רבנים, הם מאוד רגישים לצרכים של נשים, ולכאב של נשים, ולאומללות. בוודאי כשמהצד השני יש בעיה מובחנת. ולכן כדאי מאוד להיות גם מטופלים ומלווים על ידי בעל מקצוע, כי את זה רבנים לא יכולים לתת. אין לרבנים את הכלים האלה, והם לא אמורים להיכנס לתחום שלא שלם. מכאן שניתנה הרשות לרופא לרפא, ולא לרב לרפא. אלא אם כן הרב הוא גם רופא. ויחד עם זאת, בדיוק בתחום הזה, כדאי מאוד להתייעץ עם רב. כי כשמטפלת, גם יראת שמיים, אומרת לאישה, את לא נקראת מורדת, זה משהו אחר לגמרי, מה שתשמע את זה מרב. ברור. אומר רבנו. כשמטפלת... אין לו סיכות להגיד את זה, במקרים האלה אני מפנה לרב, בוודאי. בדיוק, בדיוק. וכשרב אומר, הוא יכול לאיים את כל האיומים שלו, את לא מתנהלת לפי האיומים שלו. ויכול להיות אפילו שהוא אכן יעשה עבירות, זה חשבון שלו. את לא צריכה להיכנס לזה. את לא מנהלת את עצמך לפי זה. את כן מנהלת את עצמך
לפי הדרך הנכונה והטובה ביותר בליווי המטפל, כדי שנגיע לבית הכי איכותי, הכי שלם שאפשר, אבל לא על ידי טרור, לא של אלימות פיזית, לא איום בייסורים, ולא שימוש לא נכון במאמרי חז"ל. במאיו קליניק בארצות הברית יצאו עם מחקרים, כמו שיש דיסלקסיה, שיש ילדים שקשה להם לקרוא, נכון? וזה נקרא דיסלקסיה, יש אנשים שאני קוראת לזה דיסלביה, הם לא מסוגלים לאהוב. ולהגיד שכולם אוהבים, ובסופו של דבר, יש לכל אחד צורך לאהוב, ויכולת לאהוב, לא, לא ולא ולא. יש דיסלביה, אין לב. הם יכולים להציג, אבל לא יכולה להציג מעמד. זהו, אני קוראת לזה שריר מערכת היחסים. זאת אומרת, השריר הזה של מערכת היחסים שלהם, הוא לא קיים. לא קיים. הם יכולים להיות האנשים הכי נחמדים בחוץ, הכי תורמים, יש להם שם, הרבה פעמים זה יכול להיות מנהלים בתי ספר ורבנים, והרבה פעמים האישה באה אליי, האישה מוכה, אמרתי, דיברתי עם הרב, והיא אומרת לי, בעלי הוא הרב, אוקיי, מה אני אגיד, אוקיי, הוא הרב, ואנשים לא רואים, ואנשים מבחוץ, אבל זה בן אדם נהדר, זה אחד הטריקים שלהם. שהם כל כך יפים וכל כך טובים בחוץ, שאנחנו יוצאות, כאילו, מה אני כבד שאני מתלוננת על כלום. יש גם את הנושאים האלה של מה שקראתי לזה, ההתעללות השקופה, התעללות רגשית, התעללות רוחנית, וזה בהחלט חוויה פוסט-טראומטית. עכשיו, צריך להבין, שאנשים שהם קורבן ליחסים מתמשכים עם מישהו עם הפרעת אישיות נרקסיסטית, פסיכופתית, גבולית וכולי, הם, כמו שעדה אמרה, הם אנשים שלצערנו מתקשים לשים לב לצרכים של עצמם. מרוב הדפוס הזה של להיות מרוכזים בבן הזוג, בעל ההפרעה, רק כדי להשיג עוד קצת שקט, עוד קצת שקט עד הפעם הבאה של ה... התעללות, ההתפרצות, או ההתעללות השקופה. אז חייבים להבין, יש לנו צרכים שאם הצורך הזה מאוים ונשלל מאיתנו באופן קבוע, בהחלט זה מביא לתסמינים של פוסט-טראומה. אני מקווה שאתן נהנות לשמוע את הקטעים המרתקים מהכנסים שעשינו, העוסקים בזוגיות שאינה מיטיבה. כבר נשמע ביחד מה עוברת אישה שחיה עם בעל נרקיסיסט, ומה אמר הרב אשר וייס, לאימא שחששה שהפרידה מבעל שיש לו בעיה נפשית קשה תפגע ברוחניות של הילדים שלה. אבל קודם אני חייבת לשתף אתכם שכל מה שאתם רואות עכשיו כאן זה רק חלק לצפון מערכה שלמה של 5 כנסים מלאים מעל 20 שעות של הכוונה מקצועית ורוחנית ותורנית, עצות מעשיות מרבנים חשובים ואנשי מקצוע שמתמחים בנושא של זוגיות שאינה מיטיבה מעל 20 שנה. הערכה הזאת היא ערכה חובה לכל אישה שמתמודדת, ולכל אישה שעוסקת בתחום הטיפול או הייעוץ, למדריכות קלות, למטפלות זוגיות או למאמנות, נשים שהיו בכנסים האלה קיבלו כלים לזהות את המצב שמצויות בו, קיבלו כלים לזהות האם מדובר עם מערכת יחסים שהיא ניתנת לריפוי או שהיא לא ניתנת לריפוי, ומה דעת תורה האמיתית במקרים מאוד מאוד מורכבים, איך לתקשר את הקשיים האלה עם הילדים, את המצב הקשה, איך לתמוך בהם. בואו תשמעו את אחת התלמידות היקרות שלי שהגיעה לכנס שלנו בנושא זוגיות שאינה מיטיבה. כשאני נחשפתי לכנס הראשון, אז הייתי פשוט באלם, כי אני פתאום שמעתי אישה שמדברת בקול שפוי, ואז בכנס השני הביאה גם דעת תורה, הביאה רבנים, ואני חייתי תחת שטיפת מוח של 26 שנה שהוא מביא לי ראיות תורניות לכל הסריטות שלו. זאת אומרת, הוא לוקח את התורה ואת כל החולי נפש שלו ושוטף לי את המוח מבחינה תורנית. ו-
ופתאום כשהיא הביאה לי את הזרקור הזה, ואני שמעתי שכל מה שאני חושבת ומרגישה זה נכון, וזה התורה, אז וואו, זה היה כמו פצצת אטום. משם הדברים התגלגלו מאוד מהר, אני קיבלתי מזה כוחות, ממצב שהייתי מאוד מרוסקת לממש פשוט להבין שאני נלחמת על החיים שלי ואני יוצאת מזה. אז אני חייבת לך את החיים שלי באמת. אז אנחנו כבר עוברות לשמוע מה קורה לאישה שחיה עם נרקיסיסט. אבל אני חייבת לידע אותך שאנחנו יוצאות עם חבילה של 5 כנסים, מעל 20 שעות מקצועיות של פאנלים עם רבנים ואנשי טיפול, שיתנו לך כלים עמוקים ומעשיים לכל אישה שמתמודדת, והיא לא יודעת מה הדבר הנכון בשבילה. אני ערכתי את הכנסים האלה מתוך ניסיון של מעל 20 שנה בקליניקה, נפגשתי עם הרבה נשים שנמצאות בסבל עמוק מאוד, מבוי סתום, ואני יודעת כמה זה קשה לממן טיפולים, אני יודעת כמה זה יקר לממן טיפולים, והרבה פעמים גם טיפולים לא עוזרים. ולכן עשיתי עבורך את 5 הכנסים האלה, כדי שלא תצטרכי להסתובב ממטפל למטפל, לחפש לעצמך מזור כאשר בעצם אין מזור. הרבה נשים נופלות לדמיון הזה שאם אני אשנה, אז זה ישנה את הכל. לא בכל מערכת יחסים זה אפשרי, ויש לי את הכלים לתת לך לזהות את זה בעזרת כל המומחים והרבנים שנמצאים בכנסים האלה. תוכלי ממש ממש לקצר לעצמך את הדרך, ולחסוך לעצמך 10,000 שקלים, ובעיקר להיות בריאה בנפש ובגוף. כי המצב הזה שאישה נמצאת בתוך מערכת יחסים כזאת, זה טראומה מתמשכת, שיש לה נזקים נפשיים וגופניים. אז מה הערכה הטיפולית הזאת כוללת? הכנס הראשון, עשינו אותו ב9 באב. זה ידוע שחורבן הבית זה בעצם חורבן הבית הפרטי שלנו, כל אחת ואחת, כל אישה שהזוגיות שלה היא חרבה, שהיא חיה בצער מתמשך, בטראומה מתמשכת, היא מרגישה שזה חורבן הבית הפרטי שלה. בכנס הראשון נתנו כלים מקצועיים עם אנשים שעוסקים בתחום האבחון, לאבחן את הזוגיות שלך. לאבחן את הבן זוג שלך, לאבחן את עצמך, האם את חיה בעצם עם אדם שיש לו איזושהי הפרעה נפשית קשה, האם את צריכה ללכת לקבל באמת אבחון מקצועי, האם את יכולה לרפא את המערכת היחסים הזאת, מה המאפיינים שיש לאדם שהוא עם הפרעה נפשית קשה, מה המאפיינים של אנשים שבדרך כלל נופלות לתוך המערכות יחסים האלה. אז השלב הראשון, לזהות ולאבחן. הכנס השני שערכנו הוא עסק בדרכי התמודדות. נתנו כלים להתמודדות לנשים שנמצאות בתוך הזוגיות הזו, גם אם הן לא יכולות ולא רוצות להיפרד. אז נתנו להם כלים מעשיים, פרקטיים, עמוקים, שיכולים ממש לרפא את הנפש שלהם בתוך המערכת יחסים הזו. מערכת יחסים עם עצמך וכיצד תחזק את עצמך בתוך מערכת יחסים זוגית שהיא לא מיטיבה איתך. הכנס השלישי שערכנו עסק בכל הנושא של חינוך ילדים בתוך מערכת יחסים שאינה מיטיבה, כאשר הבעל הוא לא יכול להיות דוגמה אישית לחינוך, ולהפך לפעמים הוא יוצר הרס חינוכי. מה את עושה עם הילדים? איך את מתקשרת איתם? איך את מטווחת להם את המציאות הזו? בכנס הרביעי עסקנו בנושא מאוד חשוב ואינטימי, יחסי אישות בתוך מערכת יחסים שאינה מיטיבה. רבנים גדולים השתתפו בכנס הזה, ונתנו ממש דעת תורה אמיתית שריפאה המון נשים מהסבל העמוק שהם חוו. הכנס החמישי, פסיכופתולוגיה, דיברנו על מאפיינים של הפרעות אישיות, נכנסנו לתוך מאפיינים של הפרעת אישיות גבולית, של OCD, של אספרגר, של כל מיני אנרקיסיזם, כל מיני הפרעות אישיות קשות, איך אנחנו יודעים להבחן אותם? כמובן, אנחנו לא מאבחנים בעצמנו, אבל אנחנו יכולים להבין את הכיוון, והאם יש כאן דרך להתרפא. אז את מוזמנת בשמחה לרכוש את 5 הכנסים האלה בעלות מינימלית, שהרבה הרבה פחות מאשר אם היית הולכת לעשרות או אפילו מאות טיפולים, ולקבל את הכלים האלה. אם את אשת מקצוע, זה ערכת חובה עבורך. מוזמנת להסתכל בלינק בתחתית הסרטון ולקבל את כל הפרטים, או להתקשר אלינו 072-338-6980. דיברנו על
הפרעת אישיות גבולית, על הפרעת אישיות נרקיסיסטית, ואנחנו רוצים לדבר על אנשים עם קווים נרקיסיסטיים. כל הנושא של הנרקיסיזם מאוד מתפתח לאחרונה, תפס תאוצה מאוד גדולה גם בארצות הברית וגם באירופה, בעולם בכלל, ונוצר איזשהו משחק שפה שמחבר בעצם את האנשי המקצוע מהקליניקה אל האנשים הסובלים שהם לא מהמקצוע, ואנחנו נוצרת איזושהי שפה ותובנה של מול מה אני עומדת. כי כשנותנים לך מכה, יש לך סימן, את יכולה ללכת למשטרה. כשמתעללים בך נפשית, לאורך זמן, את לבד. כי את הולכת לאימא שלך, או לסבתא שלך, או לחברה שלך, או לכל אדם אחר, אומרים לך, אבל עובד נורא קשה. לא, את רגישה מדי, אתם מכירות את זה? לא, אבל תראי, הייתה לו ילדות קשה, בואי תתחשבי קצת, אישה, התייחסתם פה לאישה עושה רצון בעלה ועובדת ומקרינה מעולם פנימי לעולם חיצוני. זה טוב שאנחנו חיים עם אנשים שהם נורמטיביים, פחות או יותר, כולנו עם שריטות, אבל כשהחיים נורמטיביים, זה לא עובד עם אנשים עם קווים נרקיסיסטיים, זה לא עובד עם כל מיני הפרעות כאלה קשות. למה? אני רוצה להגיד, דדה, להתייחס למה שאת אמרת, כי זה כל כך, באמת, זה כואב לי הדבר הזה, אני רוצה שכולם באמת... מרגישים את זה בגוף, נכון? מרגישים את זה בגוף, קשה לשבת. לעשות מרקר על זה, שלא רק אישה שסובלת מהתעללות, מאלימות פיזית, היא זאתי שצריכה עזרה ותמיכה ולצאת מתוך מערכת יחסים הרסנית, הרבה אנשים שמסביב, כמו שאת אומרת, זה משהו שקט כזה, זה בעצם לא פחות פוגע. זה לא פחות פוגע מאשר, וזה הרבה יותר קשה לזיהוי, וזה כל כך קשה לאישה שאומרת, רגע, הוא לא מרביץ לי, אז מה אני רוצה? כן? אז זה ממש, בגלל זה אני ממש הזמנתי אותך שתדברי על זה, ממש. הדברים צריכים להיות מאוד מדויקים. לא תמיד אפשר לעשות תהליכים מול אנשים מסוימים. לפעמים האישה כל כך רוצה ואומרת, אני לא רוצה להתייחס לתיוגים, אני לא רוצה להתייחס לכל מיני כותרות, אני רוצה לעבוד, ואין עם מי לעבוד, אוקיי? ולהן, לאותן נשים, נועד הכנס הזה. אני רוצה להתחיל עם סיפור שהיה אצל רבושר וייס. רבושר וייס, אחד מגדולי הדור, מגדולי ירושלים, ו... אני מגיע יום אחד עם אישה שבאמת עברה תהליך מאוד מאוד קשה. אני המלצתי לה בחום להתגרש, כי בעצם לא היה שם שום תקנה, היא עברה אצל הרבה מאוד מטפלים, ואמרתי לה, תשמעי, הרבה פעמים התקנה היא בסתירה. כלומר, על ידי זה שאנחנו סותרים, אנחנו בעצם יכולים לייצר משהו חדש. אי אפשר לייצר לפעמים משהו חדש במקרים כל כך כואבים. היא אמרה, אני זקוקה לדעת חכמים. אמרתי לה, אוקיי, בואי נלך לרב שלך. אנחנו לרבושר וייס, היא בחרה אותו, הלכתי איתה ביחד. והיא שמעה, הרב שמע את כל מה שהיא סיפרה, והוא אמר לה, ברוך מתיר אסורות, את צריכה להתגרש כמה שיותר מהר. וכשתצאי, אז תברכי בשם ומלכות. אז היא אמרה לו, הרב, אני רוצה שתדע שיש סיכוי מאוד מאוד גבוה, שאם אני אתגרש, זה יפרק את הבית ברמה כזו, שהילדים כולם ייפגעו ברמה הרוחנית שלהם. כלומר, אני רואה ואני יודעת ואני שומעת שברגע שההורים מתגרשים, זה פוגע בילדים ברמה כזו, שהם יוצאים מהמסגרות והם הם, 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 הם עוזבים את עולם התורה והמצוות, וזה הדבר שהכי מונע ממני, וזה מה שמנע ממני כל השנים, ולכן אני סבלתי. ואני לא יודעת מה לעשות במקרה הזה. אז הרב אמר, אני רוצה שיהיו לך ילדים בריאים נפשית, גם אם הם יהיו מקולקלים רוחנית. הבריאות הנפשית שלהם היא יותר חשובה מהיתרון הרוחני. ולכן, כאשר ילדים חיים במציאות כל כך קשה, זה פוגע בהם מבחינה נפשית. אז גם אם את תגידי, אבל מבחינה רוחנית הם, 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 הם בעלי מעלה, עדיין מבחינה נפשית יש להם קושי. ואדם שיש לו קושי מבחינה נפשית, לעולם זה גם יפגע במקום הרוחני שלו. אז אם את שואלת אותי, האם אני מחפש בריאות נפשית או בריאות רוחנית, אני מחפש את הבריאות הנפשית של הילדים. וגם אם זה יבוא על חשבון הבריאות הרוחנית שלהם, הבריאות הנפשית קודמת לכל דבר. ואי אפשר שתהיה להם בריאות נפשית, במציאות שבה את מתארת, שזו מציאות חולה, זו מציאות קשה מאוד, שכמה מטפלים שלא היו, וכמה שנים שלא ניסו,
אי אפשר היה לקדם שם את הסיפור, ורק אחרי שהיא שמעה את זה מהרב, היא בעצם קיבלה את ההחלטה להתגרש, והתגרשה מאוד מהר. הבריאות הנפשית קודמת לבריאות הרוחנית. חבילה של 5 כנסים, מעל 20 שעות מקצועיות של פאנלים עם רבנים ואנשי טיפול, שיתנו לך כלים עמוקים ומעשיים לכל אישה שמתמודדת, והיא לא יודעת מה הדבר הנכון בשבילה. תקבלי את הכלים והביטחון לעזור לעצמך לחיות חיים יותר טובים ויותר נכונים לך ולילדים שלך. אז את מוזמנת בשמחה לרכוש את 5 הכנסים האלה בעלות מינימלית, שהרבה הרבה פחות מאשר אם היית הולכת לעשרות או אפילו מאות טיפולים, ולקבל את הכלים האלה. אם את אשת מקצוע, זה ערכת חובה עבורך. מוזמנת להסתכל בלינק בתחתית הסרטון ולקבל את כל הפרטים, או להתקשר אלינו 072-338-6980. אנחנו כאן בשבילך, כל אישה שמתמודדת, כל אישה שנמצאת במצוקה, מוזמנת לפנות אלינו. יש לנו כלים לעזור לך, את לא צריכה להישאר לבד. באהבה שלכם, חווה שמילוביץ'.